אחראי על המיקרופון, ערב טוב. שלום לכולם, ערב טוב. ועכשיו אני רוצה לספר לכם מה שלא ידעתם על ראש מועצת באר טוביה, סגן אלוף במילואים דרור שור. דרור שור נלחם במלחמת יום הכיפורים בגדוד 100. זה הגדוד שפיקד עליו אהוד ברק, שסייע בחילוץ גדוד 890 מטרטור 42, שנודע כקרב על החווה הסינית. כבוד ראש המועצה, מר דרור שור, בבקשה. כשרמי הגיע אליי עם הספר, קודם כל רק גילוי נאות, לא רק שהוא גר במועצה שלנו, גם גר במושב שאני נולדתי בו, והוא הגיע אליי עם הספר, עוד שהיה ספר אסור היה לפרסם אותו, בקרות מאוד מצומצמת, אבל שמע, כך, תראה, כתבתי פה משהו על יום כיפור. באחת השבתות התחלתי נדמה לי ב-6:30 בבוקר לקרוא אותו ולא עזבתי עד שסיימתי את הספר, ולא רק מהסיבה שאני מחובר למה שכתוב שם, אלא גם מהסיבה שהוא כתב את זה באמת בצורה כל כך מקצועית, כל כך מעניינת. אני שנים רבות הדחקתי את כל הסיפור שנקרא מלחמת יום הכיפורים, ובעצם פעם ראשונה שיצא לי ככה לחזור על זה הייתה איזו תוכנית אירוח, אני זוכר מי עשה אותה בערוץ 2, שראינו את אהוד ברק, גדי סוכניק ואותי באותו התוכנית, ופתאום הכל צף וחזר. כשקראתי את הספר זה היה ממש לפרטי פרטים. אז אני ככה בדקה וחצי, א', אני רוצה באמת לפתוח ולומר בהתחלה שאנחנו שמחים בכבוד גדול, זאת זכות לארח אתכם כאן. ומי שלא עבר את הקרבות האלה אולי לא מבין מה עברנו שם, אבל באמת כבוד ענק, ושרמי פנה אליי, מובן מאליו שנסכים, בטח שהוא תושב שלנו. החיבור בעצם, אנשים מספרים על יום כיפור, על שהפתיעו אותנו וכו', לא רק הפתיעו אותנו, גם היינו ערוכים, לא הכי טוב, בלשון המעטה, ואני במהלך המלחמה פשוט שלחו אותי לכאן להבין הגמשים, כי א', ידעתי איפה זה בית דרס אני גר בו, וב', בתור מושבניק ידעו גם שאני יודע להביא איתם על הגמשים, כי זה לא היה ברור למי הם שייכים בדיוק. ואכן, הצלחנו לארגן, היינו 5 חבר'ה שסיימנו קורס מקים, חרמש שריון, ואחד מסיירת שריון שהצטרף אלינו, והבאנו 3 נגמשים, לא זוכר בלילה של איזה יום זה היה, עשירי או משהו כזה, על הדשא במושב ביצרון, במשק של ההורים שלי, חונים 3 נגמשים, האחד ליד השני, חייבים לאכול משהו טוב לפני שיוצאים להילחם. כך פחות או יותר זה התחיל, הגענו כמובן לג'וליס, ושם חיפשנו טרמפ. איך אנחנו מגיעים לסיני? נתקלנו בגדוד שהקימו אותו, איזה גדוד מאולתר שהקימו אותו אהוד ברק, אני לא ידעתי מי הוא. ראיתי בחור בתוך הסרבל חסין האש, נראה לי מין גוץ כזה, אמרתי חבר'ה, הוא ידפוק לנו את המלחמה, הוא בטח לא יודע להילחם, אנחנו נתפוס טרמפ וכבר נצטרף לאיזו יחידה קצת יותר קרבית. וככה הגענו רפידים, ואחר כך נכנסנו לחווה הסינית, ואני יודע ש... יש הרבה מאוד סיפורים, מי נכנס ומי חילץ ואיך זה עבד שם, אני יודע, כי אני הייתי שם. וזה לא חשוב מי עשה מה, אבל כל מי שהיה נוכח בתוך הסיפור הזה, אנחנו דרך אגב היינו מלאים עם תחמושת, היינו יוצאים כל פעם לציר, ממלאים פגזים, רצים לתת לטנקים. אז גם עם נגמש, עם הסגסוגת אלומיניום הזאת, עם מפוצץ בתחמושת, לכנס ולהוציא פצועים, לא סימפטי. רק ככה לסבר את האוזן, המ"פ שלנו, היינו 8 נגמשים שהתחלנו את המלחמה, סיימנו 3 נדמה לי. המ"פ שלנו הראשון נפצע ועזב בחווה הסינית, המ"פ שהחליף אותו גידי נהרג בפעיד, והיה לי הכבוד להיות עם המ"פ השלישי כבר, יגאל, שלא כל כך הבין במה זה להיות מ"פ. והיות ואני הייתי היחידי שיודע להפעיל את ה-05, אז שמו אותי על ה... נגמש מ"פ ועל ה-05 והקשר, וככה באמת הצלחתי טיפה להבין מה קורה במלחמה המטורפת הזאת.
אתם יודעים הרבה יותר טוב ממני מה קרה שם ומה עבר אליכם, ואני בטוח שהחלק שלנו היה חלק קטן בכל הסיפור הזה, אבל את הגבורה שלכם, את היכולת לשרוד שם בכלל ולהישאר בתוך השטח הזה, ואחר כך כל מה שעברתם הלאה, חלק מהדברים מקבילים, אנחנו גם נכנסנו הרי בפעית, סואץ, כל המקומות האלה. אני אומר, זה מלחמה שאני מהחמישה חבר'ה שהיינו סדירים בגדוד מילואים, שניים נהרגו, אופיר בית אריה זכרו לברכה ורוני וייסוף זכרו לברכה, שניים נפצעו, ואני היחידי שאומרים שיצאתי בלי שריטה. השריטה היחידה שיש לי זה פה בראש כנראה, ואני אומר לכם שזה לא מהמלחמה, אני פשוט נולדתי כזה. ואנחנו באמת מנסים, יש דברים שאסור לשכוח אותם. אני חושב שאני מדבר על אסור לשכוח, צריך לראות את זה בעיניים של הלוחמים. סך הכל היינו לוחמים, היו גם כל אותם, אנחנו היינו באוגדה של ברן, אתם בטח יודעים, חטיבה 460, אבל רצו במקביל לעינינו עם אריק שרון, שמי שעבר פה ראה שיש פה אחד הדרכים, קראנו לדרך אריק שרון, זה לא בגלל המלחמות שלו, זה דווקא כשהוא היה שר, הוא הביא לנו תקציב לעשות פה כביש עוקף בארטוליה, ולכן כיבדנו אותו, אבל שם באותה תקופה, זו הייתה מלחמה מטורפת, זו הייתה תקופה מטורפת, ואני רוצה להגיד לך, רמי, אני לא יודע איך על האחרים הספר שלך השפיע, אתה יודע שהתקשרתי אליך מיד שסיימתי את עוד איזה שעה זו הייתה, ואמרתי לך שהחזרת אותי למקומות שלא ידעתי שהם בכלל נזכור אותם, דברים שקרו, אותי זה ממש צמרר, ריגש אותי, אסור לשכוח את הדברים האלה, תמיד צריך לראות אותם מהזווית של החייל בשטח, מה זה אומר, כי בסוף מי שעושה את הניצחון זה החייל שמסתער ולא מפחד ולא בורח, וזה דברים לא פשוטים. אז רמי, אני רק יכול לומר לך, אני חושב שבשם כל מי שיושב והגיע אל הערב, תודה רבה, תודה רבה על המפעל הזה, תודה רבה על הספר הזה, כן ירבו, שיהיה לך בהצלחה, תודה לך ולענף ולמשפחה.